Welcome to La Brite Restaurant, located in Brooklyn, New York at 811 Kings Highway. We are glatt kosher restaurant, and we serve American, Mediterranean, Russian, Middle Eastern and Caucasian food. We use only fresh vegetables and meat. Special menu for the parties. Please, come to try our place. את האמונה לאבד, ולנו יש את מלך העולם, והוא שומר אותנו מכולם. מי שמאמין לא מפחד, את האמונה לאבד, ולנו יש את מלך העולם, והוא שומר אותנו מכולם. מי שמאמין לא מפחד, כל מקום, כל הזמן, יש לכולנו מגדול ועד קטן, ימים יפים וגם פחות, וביניהם תשובה לכל השאלות. יש אלוקים אחד גדול, ובעולם הזה נותן לנו הכל, בין אפלה לקרן אור, את הנתיב אנחנו רק צריכים לבחור. וזה ידוע, חיים הם מתנה, הוא צפוי והרשות נתונה. מי שמאמין לא מפחד, את האמונה לאבד, ולנו יש את מלך העולם, והוא שומר אותנו מכולם. מי שמאמין לא מפחד, את האמונה לאבד, זה הוא משפחה, אחד ועוד אחד זה סוד ההצלחה. עם ישראל לא יבטל, תמיד על המפה אנחנו נשאר. וזה ידוע, חיים הם מתנה, הכל צפוי והרשות נתונה. מי שמאמין לא מפחד,